האתגרים בהליכה בטרשת נפוצה הם הרבה פעמים באים לידי ביטוי במהירות הליכה, באים לידי ביטוי בקלות שבהליכה, ואז לא רוצים ללכת, רוצים מעדיפים ללכת הרבה פחות, מרחקים הרבה יותר קטנים. הביונס יוכל להקל בנושא הזה ולאפשר הליכה קלה יותר למרחקים ארוכים יותר. יש להדגיש שבטרשת נפוצה צריך להתחיל מוקדם. ברגע שאתה מרגיש שיש קצת אתגרים בהליכה, תבוא אלינו, אנחנו נבדוק, תוכלו לחוש את ההליכה בעזרת הביונס, ומשם תוכלו לקבל החלטה אם אתם רוצים להמשיך או לא. הביונס בטרשת נפוצה הוא גם כן מכשיר טוב מאוד במרכזי השיקום. תשאלו במרכזי השיקום, לרבים מהם יש את הביונס, ושם תוכלו להתנסות בהליכה בעזרת הביונס. יש לנו מטופלים רבים עם הביונס מאותגרים עם טרשת נפוצה. אני לא אשכח את אותה מטופלת שעושה שימוש בביונס מעל לעשר שנים כבר, ושאין לי צל של ספק, אני חושב שהביונס העריך את אפשרויות ההליכה שלה ואת העובדה שהיא עד היום הולכת. נכון, אתגרים, נכון, יותר לאט, אבל הולכת.